בכל בוקר אנחנו חוזרים לכאן, אל הטבע. הטבע הוא הבית שלנו, הוא דרך חיים, הוא פרנסה, אבל בייחוד בימים כאלה, הוא גם נחמה גדולה בשביל כולנו. כי הוא מזכיר לנו שעוד תבוא התחדשות, ולא משנה מה יתרגש עלינו מסביב, האדמה תמשיך להצמיח, ואנחנו נמשיך לעבוד אותה כדי להביא את הטבע גם עליכם. בכל מצב ובכל זמן, אוכל טעים שתחילתו כאן, בשדות שלנו, כדי שגם אתם תוכלו לחזור אל הטבע ולהרגיש את הטבע בצלחת.